פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מקץ שנת תשע"ו. הפרשה ברובם של שנים זו הפרשה שחנוכה חל בתוכה, וכבר הזכרנו בשבוע שעבר שכאשר חל מועד במהלך השבוע יש לו קשר בשבת שלפניו. על אחת כמה וכמה כאשר המועד עצמו חל באותו שבוע יש לו קשר לפרשה. כדי למצוא קשר לפרשת מקץ כמעט ואין לך מפרש על פרשת השבוע שלא מחפש את הקשר בין הפרשה לבין החנוכה. אחד המפרשים שמצא קשר בין הפרשה לבין חנוכה הוא השלטי גיבורים. השלטי גיבורים מביא פסוק בפרשה, פרק מ"ג פסוק ט"ז, כאשר האחים יורדים בפעם השנייה למצרים, רואה יוסף את בנימין, אומרת התורה, ויער יוסף איתם את בנימין ויאמר לאשר על ביתו, אבא את האנשים הביתה ותבוא טבח והכן, כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. אומר הספר שלטי גיבורים, כאן מרומז בתורה עניין החנוכה. לוקחים את החטא של תבוח, של טבח, ומצרפים לזה את המילה והכן, וקיבלת את המילה, את התיבה חנוכה. נו, הדברים ידועים, מפורסמים, כבר דיברנו עליהם בעבר. אני לוקח את הפסוק הזה שבו רמוז עניין החנוכה, ואני רוצה ברשותכם לעמוד בו קצת, להבין דבר מסוים. יוסף מזמין את האנשים שאיתו יאכלו בצהריים. באיזה יום בשבוע הוזמנו אחרי יוסף לסעודת צהריים? אומרים חז"ל במדרש, בשתי מדרשים חלוקים האחד מהשני. במדרש שפרשת השבוע שלנו, פרשת צדיק ב' עוד ד', אומרים חז"ל, הם הוזמנו לסעודה ביום שישי בצהריים, שנאמר, אין והכן אלא שבת, כמו שנאמר, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. אומר המדרש, זה שנאמר ששמר יוסף את השבת עוד לפני שניתנה. אומר המהרזו, אחד המבארים על המדרש, שהכוונה שיוסף אמר לממונה על ביתו, בשעה שאתה מכין לשבטים את האוכל, תכין כבר גם עבור השבת, שנאמר, וטבוח טבח והכן. כשאתה כבר מכין עבורם את האוכל ביום שישי בצהריים, אז תכין גם כן לשבת את האוכל. טוב. וכולם מקיימים את המצווה הזאת של תואמי החיים זכו. כל אחד שמכין כבר לשבת, תואם ביום שישי קצת מן החמין, וקצת מן הקיגל, וקצת מן הצ'ון. בקיצור, כל אחד ואחד מקיים את המצווה הזאת של תבוח, טבח והכן. זה נאמר לאישה, לא? לאישה זה נאמר. לא, אם היה כתוב ותואמי החיים זכתה, אז זה רק לאישה. כתוב חיים זכו, אז איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם, אז מילא גם שניהם צריכים לאכול. במחילתא כתוב שהסעודה הזאת הייתה בערב שבת. בשעה שהיו מהלכים במדבר, היו ארונות של יוסף וארון ובו הלוחות מונחים אחד אצל השני. היו עוברים ושבים שואלים, מה טיבו של מת להלוך אצל ארון של חי העולמים? מה פתאום ארון של מת של יוסף הולך ביחד עם ארון הברית שבו מונחים הלוחות? והיו ישראל אומרים להם, המונח בארון זה קיים מה שכתוב במונח בארון זה. מי ששוכב כאן קיים מה שכתוב כאן. בלוחות היה עשרת הדיברות. יוסף קיים את עשרת הדיברות, וכאן באה המחילתא ומבארת איך יוסף קיים את עשרת הדיברות.
זכור את יום השבת, תכתיב ותבוח טבח והכן, ואין והכן אלא ערב שבת, דכתיב והכינו את אשר יביאו. במדרש רבה אותו דבר, פרשת נשא, פרשה י"ב עוד ב', אמר רבי יוחנן ערב שבת הייתה, ואין הכן אלא לשבת, שנאמר והיה ביום השישי והכינו. בתנחומה, פרשת נשא, סימן כ"ח, אמר רבי יוחנן שבת הייתה, לא ערב שבת אלא הסעודה הייתה בשבת, דהיינו ביום שישי הזמין אותם יוסף למחר בצהריים, הם מוזמנים לסעודה, שנאמר והכינו את אשר יביאו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה שמרת את השבת עד שלא ניתנה חייך שבן בנך יהיה מקריב בשבת, שנאמר ביום השביעי, בעזרת השם נקרא את זה ביום ראשון ראש חודש טבת, ויהי המקריב ביום השביעי נשיא לבני אפרים. מעולם לא קרה דבר כזה שבן אדם יביא קורבן יחיד בשבת. קורבן ציבור מביאים בשבת, אבל קורבן יחיד, פעם יחידה שהקריבו הנשיאים, והנשיאים הקריבו קורבנות, כל נשיא הקריב נשיא אחד ליום, נשיא אחד ליום, הגיע היום השביעי שבת, לא עצרו מהבאת הקורבנות, ומי שהביא את הקורבנות היה נשיא לבני אפרים. רבינו בחיי, וכך גם הרוקח, וכך גם מביא תוספות השלם, שהסעודה התקיימה בשבת בצהריים. עד כדי כך שהרוקח, וכך מביא תוספות השלם, מביאים לזה רמזים. אומר הרוקח, והכן ערב שבת היה, כי איתי יאכלו אנשים בצהריים בשבת. הוא מביא כאן גימטריה, ותבוח טבח והכן כי איתי יאכלו, גימטריה בשישי היה. יאכלו האנשים בצהריים, גימטריה הן ביום השבת. אז מביאים לנו כאן, הבאנו דעה אחת של המדרש שהסעודה הייתה ביום שישי, ודעה אחרת הסעודה הייתה בשבת. למה זה נפקמינה? זה נפקמינה, איך ייתכן שאם הסעודה הייתה ביום שישי, איך ייתכן שלמחרת בבוקר שולח אותם יוסף חזרה לארץ ישראל, שנאמר הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם. אם אתה אומר שהסעודה הייתה בשבת, נו, אז ביום ראשון בבוקר שלחו אותם הביתה. אם אתה אומר שהסעודה הייתה ביום שישי, נו, אז למה הוא שלח אותם בבוקר? יכל לחכות עד יום ראשון, למה הוא צריך לשלוח אותם בשבת, לצאת מחוץ לתחום, להעמיס על החמורים בשבת, לחמר, כל מיני שאלות הלכתיות. בכלל האוזניים לתורה שואל, למה הוא חיכה לבוקר? למה הוא לא שחרר אותה מיד אחרי הסעודה? לכו לחיים טובים עוד שלום, נגמרה הסעודה. אומר הספר אוזניים לתורה, והאמת היא שזה שאלת מדרש, והמדרש אומר שהוא לא רצה לשחרר אותם בלילה. למה? כי מה שכתוב, לעולם יצא אדם בכיתוב. כיתוב הכוונה שיצא בבוקר, לא בחושך. אז לכן הוא לא שחרר אותם מיידית, כך אומר המדרש. בספר אוזניים לתורה הוא שואל, למה באמת הוא חיכה עם זה? רק למחרת, אומר האוזניים לתורה, תשובה מאוד פרקטית. הרי הוא רצה להטמין את הגבייה באמתחת בנימין. אם הוא היה שם את זה מיד ומשחרר אותם, היה להם אליבי מאוד טוב למה הוא סחב את הגבייה. למה? כי כתוב בפסוק, וישתו וישקרו עמו. הם יגידו, תשמע, היינו שיקורים, שיקור לא יודע מה הוא עושה. גמרנו, יש להם אליבי, מה אתה רוצה? שמנו הכל בתוכו. נו, שמנו הכל בתוכו, אז גמרנו, לא ראינו איפה גביע, לא גביע, הכנסנו הכל, כל מה שיש, אתם יודעים, זה אחד מהתשובות של אלה שחוזרים מבתי מלון עם 2-3 מגבות במזוודה. לא שמנו לב, היינו שיקורים מרוב אוכל, נו. אז זה נכנס בפנים, אז זה מילו אמר, יהיה להם פתרון להגיד, היינו שיקורים, נו, מה נעשה? סחבנו. אמר להם יוסף, אתם תשנו טוב בלילה, הכל בסדר, והגמרא מסכת בבא בתרא אומרת, שיין קשה שינה מפקחתו, אחד ששותה הרבה יין, יושן לילה, מתעורר בבוקר טרי, תשנו טוב בלילה, אל תגידו אתמול השתכרתם, אתם טרללה, לא יודעים מה נעשה, תשנו טוב,
בבוקר נכניס לכם את הגביה, לא תגידו לי שיקורים הייתם. זהו, כך אומר הספר אוזניים לתורה, תשובה פרקטית. נו, אז באים כל המפרשים ושואלים, שבת, איך הוא שחרר אותה, מה היה? אז יש על זה חנוכה סטוירו, יש על זה הרבה מפרשים שעומדים מה היה כאן. התשובה שכולם עונים, היה כאן פיקוח נפש, בגלל שיעקב אבינו נשאר בלי אוכל בארץ ישראל, והרי יהודה אומר לו שאם אנחנו לא נלך, אתה מעשה יהיה ונחיה ולא נמות, משמע שאם אנחנו לא נביא אוכל, אנחנו נמות, וזו שאלה של פיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה שבת, אז ממילא לא היה בעיה לשלוח אותם בשבת. תשובה נוספת, אומרים המפרשים, תשובה שגורה מאוד, שהשבטים הקדושים, כמו שהאבות הקדושים, הרמב"ן אומר שיעקב אבינו לא שמר את התורה בחוץ על הארץ. למה? כי אנחנו מדברים עדיין לפני מתן תורה. כל מה שכתוב שהאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה, זה רק בארץ ישראל, אומר הרמב"ן. לכן כשבאו לארץ ישראל, הוא לא יכל להיות נשוי לשתי אחיות. אבל בחוץ על הארץ, הם לא שמרו את כל התורה כולה. נו, וכאן מדובר בחוץ על הארץ. אז אם מדובר בחוץ על הארץ, אז הם עדיין לא שמרו שבת, לא מדובר שבחוץ לארץ מותר לא לשמור שבת. מדברים לפני מתן תורה. נו, אם לפני מתן תורה, יכול להיות שהתשובה הזאת רלוונטית גם כאן. החתם סופר רוצה לומר שיוסף הצדיק שמר את השבת גם בחוץ על הארץ. לכן כתוב ותבוח טבח והכן, לכאן לומדים חז"ל שהוא שמר את השבת במצרים. למה הוא שמר את השבת? היות והוא למד את התורה מפי יעקב אבינו, והוא לימד אותו את כל הכללים של שמירת השבת, כי לכאורה שמירת השבת לא שייכת לפני יציאת מצרים. לכאורה. למה? אומר חתם סופר, הרי אתה אומר כל יום בקידוש, כל שבת, אתה מקדש, למה אתה מקדש? זכר למעשה בראשית, אבל מצד שני אתה אומר זכר ליציאת מצרים. אז אם עדיין לא הייתה יציאת מצרים, אז מה שייך היום השביעי? אז צריך לדעת שמעשה בראשית, אז זכר למעשה בראשית, זה חלק מהדברים שלימד יעקב אבינו את יוסף, אומר חתם סופר, אבל שאר השבטים לא קיבלו את זה מיעקב אבינו, ולכן אצלהם לא היה שמירת השבת, ואילו יוסף כן שמר את השבת. תשובתו של החתם סופר לאור הדברים. טוב, יש עוד הרבה מה לדבר בעניין הזה, אבל לא זה הנושא שלנו היום. הבאתי את זה רק כדי לפתוח בפרשת השבוע. תוך כדי לימוד הפרשה, והפסוק הזה שהבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם, הגעתי בשנה שעברה לספר שנקרא מגדים חדשים. ספר חדש שיצא בשנה שעברה, אני מכיר את הספר הזה עוד בביור על גמרא, יש לו ביור על מסכת ברכות, יש לו ביור על מסכת חגיגה, על מועד קטן, על שבת, יש לו הרבה מסכתות, יש לו ביורים, אדם תלמיד חכם מופלג ברמות מיוחדות מאוד, תושב ירושלים בשם הרב וייס, זה שמו, יצא לאחרונה הספר שלו מגדים חדשים על ספר בראשית ועל ספר במדבר, על שני חומשים יצאו, גאונות עצומה. היום זה לא חוכמה להיות גאון כי יש מחשבים. אנחנו מדברים גאונים או טרום מחשבים. לפני 35 ו-40 שנה, שאתה רואה כמה אדם יגע ואיזה ידיעות עצומות וחשבונות, דברים מדהימים. בספר שלו, על בראשית בפרשת ויחי, הוא דן באיזה יום נקבר יעקב אבינו. יעקב אבינו הובא לקבורה במערת המכפלה, איזה יום היה הקבורה? נו, אז הוא לוקח כל מיני מקומות, מפרשים מפה, משם, בתוך כדי דבריו הוא מביא את החתם סופר, שיעקב אבינו נפטר ביום א' דחג הסוכות. זה יום הפטירה של יעקב אבינו. יעקב עם סוכות קשור, כולנו יודעים, ויעקב נסע סוכותה, ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. 70 יום, נמשך ימי האבל והחניתה. נו, מתי זה הסתיים? ביום חפי בחודש כסלב. הסתיים החניתה והבכי על יעקב אבינו. כותב החתם סופר על הדרך, שלכן בחנוכה אין ימי משתה ושמחה, משום שאז היו הישראל עסוקים בקבורתו של יעקב אבינו. והיות והיו עסוקים בקבורתו של יעקב אבינו, כי עניין הבכי והחניתה הסתיים ביום חפי בחודש כסלב, לכן לדורות נקבע שהימים האלה אין בהם ימי משתה ושמחה, כיוון שמחפי בכסלב התחילו ללכת ממצרים
לארץ ישראל. מתי הוא נקבר? על פי החתם סופר, יום הקבורה שלו, של יעקב אבינו, זה 10 בטבת. 10 בטבת זה יום הקבורה של יעקב אבינו, הוא נפטר, אמרנו, באלף דסוכות, רק בחו אותו, ואחרי זה הגורן העתד, והיה הספדים, והיה עוד אבל על הדרך. בקיצור, הוא בא לקבורה ב10 בטבת, למי שרוצה, גם 10 בטבת זה היורצייט של הדוד, איסוב. כי ביום שבו קברו את יעקב אבינו, גם רצחו את איסוב, ואת מי שרוצה ללמוד משניות, היורצייט שלו הוא ב10 בטבת. טוב, אלה הדברים שהוא מביא שם על הדרך, ושהוא מביא את זה על הדרך, הוא כותב דבר פלא. רבותיי, ומצאתי בספר פני אריה זוטה, כך כותב הספר מגודים חדשים. אני לא יודע מי זה פני אריה זוטה, רק הוא כותב שם שזה ספר נדיר, ולכן הוא מעתיק מילה במילה, זה לא מהספרים הנפוצים אצלנו. ומצאתי בפני אריה זוטה, שסעודה שאכלו השבטים אצל יוסף, דכתיב וטבוח טבח והכן כי איתי יאכלו האנשים בצהריים, היה ביום א' דחנוכה, חפי בחודש כסלו. על שלטי גיבורים מוצא שם את חנוכה, כי אתה לוקח את החן של טבוח, של טבח, ומצרף אליו והחן ועושה מזה חנוכה. הוא אומר חנוכה, זה היה היום שבו נערכה הסעודה הראשונה. וביום ג' דחנוכה, חפזיין בחודש כסלו, זה היום שבו התוודה יוסף אל האחים ואמר להם אני יוסף. הסעודה נערכה ביום חפי בחודש כסלו. אחרי זה הסעודה נגמרה, חזרו בחזרה למלון, אחרי זה הבוקר אור ואנשים שולחו, וברוך השם עד שחזרו בחזרה למצרים, הלכו לישון שם הלילה, ולמחרת בבוקר חפזיין בחודש כסלו, אז אמר להם יוסף, אני יוסף. ובספר אמרי נויאם, הכל פרי מהתחומה שמקיף זה מגדים חדשים, בספר אמרי נויאם, הוא כותב שבפעם הראשונה שבאו האחים למצרים, עוד לפני שירדו עם בנימין, הפעם הראשונה בפרשה שלנו, שהאחים יורדים ואומר להם מרגלים אתם, מתי נפגשו האחים פעם ראשונה עם יוסף במצרים? היום, נר חמישי דחנוכה, חפטט בכיסלב, נו, ברוך השם, על פי השיטה היום, נר חמישי של חנוכה, זה היום שבא יוסף ונפגש עם האחים ואמר להם מרגלים אתם. עד שחזרו בחזרה לארץ ישראל, וחזרו בחזרה עם בנימין, התאריך היה חבט בחודש אדר. אז יש לנו כאן שתי פירושים שהוא מביא על הדרך, והוא עושה חשבון איך זה מסתדר, דברים נפלאים. הבאנו את זה, לפי השיטה האחת, היום זה היום שפעם ראשונה נפגש יוסף עם האחים אחרי 22 שנה, ואמר להם, מרגלים אתם, ועל פי השיטה השנייה, בנר שלישי של חנוכה, זה הזמן שהוא נחשף ואמר להם אני יוסף. נו, אז מצאנו כבר קשר בין פרשת מקץ ואיתי יאכלו אנשים בצהריים, מי שמחפש מקור לסעודות בחנוכה, איתי יאכלו בצהריים, נו, אז יש לו כאן מקור גם לסעודות החנוכה, יצאנו ידי חובת פרשת שבוע עם החנוכה ביחד. אנחנו רוצים לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא שקשורה לחנוכה, באמת דבר יפה מאוד. בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים רק להיכנס לעומק הדברים. כשאנחנו מנסים לחפש מספר בפרשת השבוע שלנו, זה פרשה שיש בה המון ספרות, החל מהספרה אחת ועד הספרה 30. על הדרך כל מיני ספרות. נו, הספרה אחת יש לנו? כן. האחד איננו, יש לנו אחד. שתיים יש לנו? כן, השתיים יש לנו, ברוך השם. שלוש יש לנו גם? ביום השלישי, ויאמר עליהם יוסף, ביום השלישי, אז שלוש גם מצאנו. ארבע יש? אם אתה עושה אחד ועוד שלוש. ארבע אין, לא מצאתי ארבע. חמש יש? יש, חמש ידות. שש יש? שש. בגדי שש. שבע? שבע פרות. שבע פרות.
שמונה, זה אנחנו מחפשים. שמונה חנוכה, נמצא בפרשה. עד עכשיו הפקלקתם בקיאות עצומה, יש שמונה. שמונה פסוקים יש, ודאי. גם יהיה בעזרת השם שמונה קרואים. נו, אז מה, יש שמונה? עד אם היה כתוב שהפרות היו שמנות, אז היה לנו שמונה. אבל לא כתוב פרות שמנות, כתוב מלאות, נו, מה לעשות? מכאן לומר שאפילו על פרה לא אומרים שמן, אומרים רק מלא. נו, ברוך השם. נו, אז רבותיי, שמונה לא מצאנו. תשע גם לא מצאתי, עשר יש. נו, הם ירדו עשרה לשבור אוכל. 11 לא מצאנו, 12 עבדים, אנחנו 12 שבטים מצאנו, 30, יוסף נעמד בפני פרעה היה בן 30. טוב. חיפשתי 8, זה הדבר שחיפשתי בפרשה, אמרתי, נו, בוא נראה אולי 8, קדוש ברוך הוא יזכה אותי למצוא איזה 8 בפרשה, נוכל לחבר את זה לחנוכה. נו, נדה, לא מצאתי שום 8. אבל מצאתי 8, איפה מצאתי 8? כמה פעמים כתוב בספרה 7 בפרשה? יפה. טוב. כמה פעמים 7 מופיע בפרשה? 7 פרות ו7 פרות ו7 שיבולים ו7 שנות צובה ו7 שנות רעה ו7. כמה יש? 28 פעמים מופיע בפרשה הספרה 7. אם אתם רוצים לעשות חידון לילדים, מוצאי שבת בעזרת השם כולם יבואו לקבל מעות חנוכה בטח, אז תגידו להם, כנסו לחדר כל הנכדים, תמצאו כמה פעמים 7 יש בפרשה, יהיה לכם שקט שעתיים, תוכלו להגיד ויתן לך אלוקים מטל השמיים משמני הארץ. נו, בקיצור, אל תשאלו את המחשב, כי הוא גוילם, המחשב לא יודע, כי הוא גם מה שכתוב סובה הוא גם כן אומר 7. אל תתייחסו אליו, קחו חומש, תספרו עם היד. יש 28 פעמים אני מצאתי, אני מקווה שלא טעיתי, פעמיים חיפשתי, מצאתי 28 פעמים. טוב, אז אם אני מחפש 8, מצאתי 28, 7. נו, ברוך השם, אפשר אולי להשתמש בשמונה. אבל האמת היא שלא חיפשתי 8. מה כן חיפשתי? חיפשתי בפרשה ספרה שהשנה גיליתי שהיא קשורה לחנוכה. כולנו, אם יש חידונים ואתה שואל ילד, תגיד, איזה מספרים יש בחנוכה? אז הוא יגיד לך 8, הוא יגיד לך 7 לפי אבס יוסף, לפי אבס יוסף רק 7, 8 לפי כולם, יגיד לך למדבר, כי 36 נרות, ואם הוא רוצה, יגיד לך עם השמשים, 44, נו, ברוך השם. מקסימום יגיד לך 12 נשיאים, יקריבו קורבנות, יגיד לך גם את זה, נו, ברוך השם. אז מצאנו 7, מצאנו 8, מצאנו 36, מצאנו 44. ראיתי דבר פלא, שענייני החנוכה סובבים סביב הספרה 13. נו, איפה נכנס 13? לא שאנחנו הולכים להאריך לכם את החופש. מה זה 13? אז בואו נראה איפה נכנס 13 בפרשה, מה 13 קשור לענייני החנוכה. תכף, עוד לפני הברכות, בואו נראה קודם יוונים ו-13. מה הקשר בין יוון לבין 13? אם תפתחו משנה במסכת מידות, בפרק ב' משנה ג', אומרת המשנה שבהר הבית היה סורג, ובסורג הזה היה מקום שבעצם אמר לכולם, עד כאן נכנסים גויים. מכאן ואילך אסור לגוי להיכנס. סורג היה מעין דלת, מחיצה, והמחיצה הזאת אמרה, עד כאן נכנסים גויים. גויים בזמן שהבית המקדש קיים, היו גויים באים, עולים לירושלים, עולים להר הבית להתפלל, מביאים קורבנות. שלמה המלך הרי ביקש, הם יבואו אומות העולם להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יענה לבקשות שלהם. לכן נקרא בית המקדש, כי ביתי בית תפילה ייקרא, לכל העמים. כולם עולים להתפלל. כולנו יודעים, המעשה של קמצא הוא בר קמצא. מי שלח את הקורבן? גוי שלח את הקורבן. הרי קמצא לקח ממנו קורבן, הוא בדרך עשה בו מום. אז הם שולחים קורבנות, הם לא יכולים להקריב שלמים, הם יכולים להקריב רק קולות, שולחים קורבנות. טוב. הגיעו היוונים, שלטו בירושלים 180 שנה.
מתוכם 52 שנה שלטו בכיפה, עלו להר הבית כדי להיכנס לבית המקדש, הגיעו למקום שנקרא סורג, שאמרים עד כאן כניסה לגויים, מכאן ואילך אסור להיכנס. אומרת המשנה, ופרצו יוונים י"ג פרצות בסורג. היוונים שהגיעו להר הבית פרצו בסורג הזה 13 פרצות. אנחנו אומרים את זה בפיוטים, כל אחד ששר, ופרצו חומות מגדלי ותימו כל השמנים. מה זה פרצו חומות מגדלי? זה הסורג הזה. ושגברה מלכות חשמונאי, אומרת המשנה, תקנו דבר ראשון, סגרו את הפרצות האלה, שהחשמונאים חזרו לשלוט, הם סגרו את הפרצות האלה בסורג, והתקינו שכל מי שעולה להר הבית, משתחווה כנגדם 13 השתחוויות. כל מי שעולה לירושלים, עולה להר הבית, רואה את הסורג הזה, איפה שפרצו 13 פרצות, הוא משתחווה כנגדם 13 פעמים. נו, עד מצאנו כבר 13, יש לנו את הספרה 13 ביוונים. בגמרא במסכת מגילה, הזכרנו אותה בשבוע שעבר בשיעור, תלמי המלך כינס 72 זקנים ב-72 בתים, ואמר להם לתרגם את התורה ליוונית. בכמה מקומות הם שינו ממה שכתוב? אומרת המשנה במסכת סופרים, ב-13 מקומות שינו החכמים ממה שכתוב בתורה. הראשון שבהם בראשית ברא אלוקים, והאחרון שבהם זה את הארנבת, במקום הארנבת כתבו צעירת רגליים. אומרת המשנה במסכת סופרים, ב-13 מקומות שינו חכמים. אם תספרו בגמרא במסכת מגילה, תמצאו שם 14, אבל אנחנו אין לנו אלא מה שכתוב במסכת סופרים, ב-13 מקומות שינו ממה שכתוב בתורה. שוב 13. 13 נוסף שמצאנו, אחד הדברים שהיוונים רצו לבטל ודרשו לבטל מעם ישראל, זה שבת, חודש ומילה. על ברית מילה נאמר בגמרא במסכת נדרים, דף למד א', גדולה מילה שנחרטו עליה י"ג בריתות. אחד הדברים שהם רצו לבטל, ברית מילה. אז נחזור. פרצו 13 פרצות בסורג, 13. שינו בתורה ב-13 מקומות. והדבר הנוסף, ביטול ברית מילה, 13 בריתות נחרטו עליה. נו, עד כאן מצאנו 13 אצל היוונים. בוא נראה עכשיו 13 אצל החשמונאים. בשעה שמשה רבינו מבקש על שבט לוי, בפרשת וזאת הברכה, כשהוא עומד לסיים את חייו, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, הוא מברך את שבט לוי, פרק למד ג' פסוק י' א', ברך השם חילו, ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמיו ומסנאיו מן יקימון. אומר רש"י, ראה שעתידים חשמונאי ובניו להילחם עם היוונים, התפלל עליהם. לפי שהיו מועטים החשמונאים, מסרת רבים ביד מעטים. נו, כמה הם היו המעטים? אומר רש"י, 13. 13 חשמונאים יצאו למלחמה כנגד רבבות יוונים. 12 בני חשמונאי ואלעזר מעליהם. 13 איש יצאו למלחמה. יוונים 13, 13 פרצות, 13 שינויים, 13 ברית מילה, והחשמונאים כנגדם 13. נו. התחלנו להבין שחנוכה זה לא רק 8, וחנוכה זה לא רק 36 ו-44. חנוכה סובב סביב הספרה 13. בוא נלך להדלקת נרות חנוכה. בהדרת נרות חנוכה נכתב בבן איש חי, שלא לברך כמו שמברכים בשעת הדלקת נרות שבת. כשמדליקים נרות שבת, אז האישה מברכת, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. כאשר הגבר מברך, אותו דבר. רק מתי הגבר מברך?
שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ושנים, ושהאישה בעזרת השם תחיה איתם עד 120 שנה, אז מילא תמיד בעזרת השם היא מברכת, אבל אם קורה שהאישה נשאה ברוך השם ללדת, אז הבעל נשאר לבד בבית, נוצר לדעת, כשיש לו ברוך השם חמישה ילדים קטנים, נועד מי מדליק נרות? הוא מדליק נרות. כאשר הבעל נסע מחוץ לבית, נמצא בחוץ לארץ באיזשהו מקום, ולן בבית מלון, אז הוא צריך להדליק נרות חנוכה, נרות שבת. איך הוא מברך? אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אומר הבן איש חי, לא לברך להדליק נר של חנוכה, אלא לברך להדליק נר חנוכה. נר חנוכה. למה להדליק נר חנוכה? מקור הדברים הוא הארי הקדוש. הארי הקדוש כותב בשער הכוונות, לא לברך של חנוכה, אלא להדליק נר חנוכה. למה? אומר הארי הקדוש, כי צריך שבברכה היא תהיינה י' ג' תיבות, 13 תיבות. ואם אתה אומר של חנוכה, אז יש לך 14. נו, אז לא לומר של חנוכה, אלא להדליק נר חנוכה. זה הלכה אשכנזית. מה? שזה אשכנזים זה. יש כמה מאשכנזים, נו, מה נעשה? הם בודדים, אבל יש כאלה שנוהגים את זה. בני עדות המזרח מברכים להדליק נר חנוכה. הם הרוב. אבל התימנים מצאו פשרה. התימנים אומרים של חנוכה, אבל לא אומרים של חנוכה, להדליק נרות של החנוכה. הם לוקחים את השל, מחברים לחנוכה, ועושים את זה במילה אחת של החנוכה, לא של חנוכה. אתה לא בא תוסיף על מה? זה שני גרסאות, מה זה קשור לבא תוסיף? זה שני גרסאות. בקיצור, עד אלה שנוהגים לברך של חנוכה, גם באשכנזים עצמם לא כולם מברכים של חנוכה, חלק מברכים של חנוכה וחלק מברכים נר חנוכה. בני עדות המזרח מברכים נר חנוכה בלי של, והתימנים עשו פשרה, עושים ככה של החנוכה. טוב, בקיצור, אז מצאנו פשרה לכל אחד, למרקד איטלי ודמרקד איטלי, כולם יכולים להדליק, אין בעיה. הברכה הבאה, שעשה ניסים לאבותינו, גם היא 13 תיבות. בקיצור, 13 ברכה ראשונה, 13 ברכה שנייה. אחרי זה על הניסים מתחיל סיפור של 36. טוב. אנחנו אבל לא מדברים על 36 עכשיו, אנחנו מדברים על 13 ו-13. כותב הארי, בברכת להדליק נר חנוכה ובברכת על הניסים יאמר 13 תיבות בכל אחת מהם. למה? כנגד י' ג' מידות של רחמים. בתיבות של הברכה צריך להיות 13, כנגד 13 מידות של רחמים. ובכל יום מימות החנוכה יכוון אחרי שם מי"ד ג' מידות של רחמים. מידה אחר מידה. וביום האחרון זאת חנוכה, בעזרת השם בהדלקה של יום ראשון בערב, יכוון כל מה שנשאר עד סוף ה-13. אז אם אתה תלוי, כאן מחלכים למחלוקת, מאיפה מתחיל 13 מידות של רחמים? נו, צריך ללמוד גמרא בראש השנה, בדף י' ז', לא ניכנס לסוגיה הזאת, כל אחד למרקד איטלה ומרקד איטלה, יש אומרים שהשם השם הוא חלק מה-13, יש אומרים שזה לא חלק מה-13, טוב, כל אחד יכוון. ביום הראשון, השם אחד, מה? ונקה לא ינקה. זה ממשיך הלאה. אז יש לך השם ביום הראשון, השם ביום השני, ביום השלישי זה קל, אחרי זה רחום. היום הדלקנו את ההדלקה של חנון. מחר בעזרת השם, ערך אפיים. מוצאי שבת, רב חסד. ביום ראשון ואמת, זה השמיני. ממשיכים נוצר חסד לאלפים, נושא אבון ופשע וחטאה ונקה. כך אומר הארי הקדוש. כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו, מה? 13 מידות של רחמים, איפה אתה דוחף פה 13? אז מצאת גם עוד דבר, שענייני החנוכה בברכה, בשני הברכות, צריכים להיות מכוונות, למה? צריכים להיות מכוונות כנגד י' ג' מידות של רחמים. אז זה לא רק 13 פרצות, זה לא רק 13
שינויים בתרגום, זה לא רק 13 ברית מילה, זה לא רק 13 חשמונאים, יש לנו גם י"ג מידות של רחמים בחנוכה. נו, מה פתאום ביום האחרון נכנס לך כולם? רגע, תתפלא, מה? בקורבנות הנשיאים ביום האחרון אתה לא קורא את כולם, אתה גם קורא את כולם. גמרת את היום השמיני, נשיא לבני מנשה, אתה ממשיך עד האחרון שבהם, אתה עושה סיכום. אז ביום הזה זאת חנוכה, זה הגדולה שלו. נכנסים כל הנשיאים, נכנסים כל המידות, הכל מסתיים, הכל אתה דוחף בזאת חנוכה. טוב? עד כאן דברים נפלאים. בספר קו הישר, הוא לוקח ואומר ששתי הברכות של ברכה ראשונה, להדליק נר חנוכה, ולעשה ניסים לאבותינו פעמיים, 13 כנגד שם הוויה. שם הוויה. טוב. בא בן איש חי, ואומר, שלא לומר כמו בשבת, להדליק נר של שבת, אלא להדליק נר חנוכה, ויכוון במילים להדליק נר חנוכה, יכוון את השם היוצא מהמילה נחל. להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נחל. מה יוצא מהנחל? מהנחל יוצא נוצר חסד לאלפים. זה נחל. מורך השם, התחלנו לטפס קצת גבוה מדי. אנחנו רק נזהרים שלא ישפך השמן על הרצפה. כוונות, שם, השם, נחל. הולכים פה נוצר חסד לאלפים. והוא, השם הזה שנקרא נחל, הוא יוצא מהפסוק. נפשנו חיכתה להשם. ברוך השם, אז יש מי שרוצה לכוון, יש עבודה בחנוכה. טוב. הוא מביא לנו, לא, עדיין לא איחרת את המועד, אפשר גם מחר לכוון, זה לא. בעזרת השם, אה? כן, דברים נפלאים. טוב, עד כאן יש לנו כוונות, 13, הגענו לי"ג מידות של רחמים. איפה נמצא י"ג מידות של רחמים? אם אתה רוצה לכוון, זה נמצא בזקן. נו, מה אתה עושה למישהו שאין לו זקן? אז זה לא זקן שלנו, הכוונה לזקן של אהרון הכהן. מה יש לזקן של אהרון הכהן? כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו. נו, איך י"ג מידות מתחברים לזקן? ושזה בעזרת השם צריך ללכת ללמוד בישיבה למקובלים. טוב, אנחנו אין לנו אלא מה שכתוב בפשוטם של דברים. רמותיי, שפע. בקיצור, דברים נפלאים שכתובים בתורת הקבלה, הלוואי ונזכה לכוון לשם השם כהלכתו. אבל בכל אופן, אלה הדברים, כמו שתמיד אמרנו, טוב לדעת שיש מושגים. החופץ חיים, אמרנו כבר פעם, החופץ חיים בא להתארח אצלו, איזה בחור שהגיע לרדין בלילה, ראה בכל רדין חושך, רק בבית של החופץ חיים היה אור. הוא מסתכל פנים, רואה אור, רואה את החופץ חיים, לומד עם הששית, דופק בדלת. החופץ חיים פותח, רואה בחור, מגיע מזוודה, אומר, מאיפה הגעת? אומר, הרכבת עכשיו הגיעה, אומר, הכל חושך, אין, אומר, הכנוס הסורחי, מכניס את החופץ חיים, אומר, פלל מיירי, נותן לו ארוחת ערב, מסדר לו את המיטה. הבחור עולה על יצועו, שואל את החופץ חיים, תגיד, אתה נוהג לקרוא משהו לפני שאתה יושן, לפני שאתה נרדם? הוא אומר לו, כן, אם יש ספר טוב, למה לא? נו, הוא חשב, בטח חופץ חיים יביא לו מהספרים האחרונים, שיש בדור הזה קומיקס או משהו. חופץ חיים עולה לארון, נותן לו ספר רזי אל המלאך. רזי אל המלאך. הוא מסתכל, פותח, רזי אל המלאך. בדרך כלל אנחנו לוקחים רזי אל המלאך, שמים על הדלת במקום רב בריח. שלא יבוא גנבים. בקיצור, נותן לו רזי אל המלאך, הבחור אומר, שמע, אם החופץ חיים נתן לי רזי אל המלאך, כנראה שהוא רואה שאני לא בן אדם. הוא כנראה, אמרו שהחופץ חיים יש רוח הקודש, אז כנראה שהוא רואה שאנחנו מרחפים למעלה. בקיצור, קורא כמה שורות ברזי אל המלאך, ונרדם עם המלאך ביחד. בבוקר, חופץ חיים שואל אותו, נו, איך היה הספר הזה? קראת קצת? הוא אומר, כן, אתה יודע. סליחה, אומר, שואל את החופץ חיים, כבוד הרב, למה נתת לי את הספר הזה, מה? הוא אומר לו, רציתי, תראה כמה הקדוש ברוך הוא גדול. תראה שכמה אלפים ורבבות מקיפים את כיסא הכבוד, מזה תגיע להכרה, כמה הקדוש ברוך הוא גדול. לפעמים אנחנו לא מבנים כלום, אבל כשאתה רואה לפעמים מה כתוב במפרשים, אתה לומד. כמה ענייני החנוכה גבוהים, כמה מדובר כאן, במה מדובר כאן, איזה כוונות מכוונים. טוב, עד כאן הגענו ל-13. רבותיי, אני רוצה לעבור לנושא אחר, ונחזור בחזרה ל-13, בעזר השם, בסייעתא דשמיא. נפסק להלוכה במוגן אברהם.
נוהגים הנערים העניים להשתובב בחנוכה על הפתחים. נוהגים, אומר המגן אברהם, שילדים הסתובבו לאסוף כסף בחנוכה. שאני הייתי ילד לפני 45 שנה בערך, או יותר אפילו. לא דמי חנוכה, דמי חנוכה זה לילדים אתה נותן. מדברים דמי חנוכה לעניים. נוהגים לתת לעניים, שאני הייתי ילד בבית ספר שבו למדתי בחינוך עצמאי, כל ילד שיצא לחופשת חנוכה קיבל למכור פנקסים של תרומות לבית ספר, לחינוך עצמאי. אז כל ילד קיבל מינימום 10 פנקסים, אם אני לא טועה כל קבלה הייתה 10 אגורות, בכל פנקס היה 10 קבלות, כל זה היה לירה. היינו צריכים לחזור עם 10 לירות מינימום. בבית ספר, כן, נתנו לנו למכור קבלות. זה, מורגן אברהם, כתוב שהנהגים הנערים העניים, הלכנו לאסוף כסף בחינוך עצמאי. כל מי שעבר את הכסף הזה, עבר מעל 10 לירות, קיבל בונוסים, קיבלנו ספרים, אני זוכר, קיצור, דברים נפלאים. אני רק רוצה לסבר את אוזניכם, שבאותם זמנים עלה מנה פלאפל, אם אני לא טועה, 15 אגורות. 15 אגורות עלה מנה פלאפל, אז אם אני לא טועה, נו, אז תעשו חשבון, כמה נכנס ב-10 לירות. היה כסף רב, באותם זמנים היה כסף רב. ההלכה, מורגן אברהם, מה המקור שלו? הוא לא מביא מקור. אומר מורגן אברהם שבספר חנוכה סבייס למהרשל כתב טעם לזה. הוא שולח אותנו בספר אחר לחפש במהרשל. הלכתי למהרשל לחפש מה הסיבה שאוספים כסף. מתחילתו ועד סופו הכל קבלה. חשבונות אהיה בריבוע לעשות, קיצור, חשבונות ימינה ושמאלה. הוא מתחיל, וחנוכה בעד בש מניין סוד צדקה, שעיקר הצדקה צריכה להינתן בסוד, כמו ברכת השמן שהסמוי מן העין שסוד שמן הטוב משפיע עליהם, וכן טוב נערים שחוזרים על הפתחים ומילה טוב נערים עולים מניין שמן. בקיצור, מתחיל לחשב עד שהוא מגיע לשם הוויה בריבוע, חשבונות על גבי חשבונות. כמובן שהוא לא מעתיק אותו, כי זה דברים גבוהים מאוד שצריך לדעת איך לחשב אותם, מה לומר, בקיצור, דברים גבוהים. מה הספר פרי מגדים ואומר שהסיבה שאוספים כסף זה בגלל ששלושת עמודי עולם של עם ישראל שעליהם עומד העולם, על תורה, על עבודה ועל גמילות חסדים, שלושת הדברים האלה היה בהם רפיון. הרי ידוע מה שהבח כותב שהיה רפיון בעבודה אצל הכהנים, אומר הפרי מגדים, וכדי לתקן החטא שמחמתו באה עלינו גלות יוון שנתרשלו בעבודה, כמו שכתב הבח, וזה כולל התרשלות בג' עמודי עולם, תורה, עבודה, גמילות חסדים, וצריכים לתקן הג' עמודים הללו. ומפני זה אנו מחויבים בימי החנוכה ללמוד תורה, ועבודה שבלב זו תפילה, זה הלל והודאה, וגמילות חסדים בממון ובגוף. עד כאן דברי הפרי מגדים. אז יש לנו סיבה לאסוף כסף כדי לתקן את עמוד העולם של גמילות חסדים. לא מצאתי מישהו אחד שאומר שבימי היוונים הייתה התרשלות בגמילות חסדים. לא מצאתי, אבל לא מצאתי אינה ראיה. פרי מגדים הוא מקור. אם הוא אומר שהיה, אז היה. בא חתם סופר בדרשות לחנוכה ואומר שהסיבה שנוהגים לאסוף, נוהגים לאסוף דווקא בזמן שהנרות דולקים. למה? כי יש לנו מזוזה מימין, ויש לנו נר חנוכה משמאל, שיהיה אני באמצע. למה? לקיים בכך, ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. בכל לבבך זה ייחוד השם שנמצא במזוזה. בכל נפשך זה נרות חנוכה, שנרות חנוכה, זה נר ונר השם, נשמת אדם, ובכל מאודך זה כסף. לכן הוא אומר, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודך, זה כנגד נרות החנוכה, זה כנגד עניין של מזוזה ואני בפתח. אלה שלושת הדברים שמביא הספר חתם סופר. אומר החתם סופר, ולאחר שמדליקים נרות, הרי אומרים את הפסוק, וינועם השם עלינו, ומעשה עדינו כוננה עלינו, ומעשה עדינו כוננהו. וינועם, ראשי תיבות נר, אני מזוזה.
אומר חתם סופר, והינועם כנגד שלושת הדברים, נר עני ומזוזה. טוב? אז מצאנו כבר עניים, מסתובבים, אוספים כסף בחנוכה. טוב? פתחתי ספר מועד לכל חי, ספרו של רבי חיים פלאג'י. בספר הזה, מועד לכל חי, סימן חבזיין סעיף הענבר, מביא רבי חיים פלאג'י מימרה בשם הבן שלו. פלא מופלא שזוכה אבא להביא מימרה מהספר של הבן. עוד איזה אבא ואיזה בן. בני, הוא כותב, אברהם אוהבי, בספרו והוכיח אברהם, כתב, דראוי והגון לכל בר ישראל שיתנדב בימי החנוכה, ובפרט בראש חודש טבת, לקופת התנא האלוקי רבי מאיר בעל הנס, זכותו תגן עלינו, וישלחו המאות לאדמת קודש קרתא דשופריא טבריה, הוא הרי היה גר בטורקיה. אז הוא אומר, עושים חגיגה בראש חודש טבת, אוספים כסף לנשמת רבי מאיר בעל הנס, ושולחים את זה לארץ ישראל, לעיר טבריה, לידי חכמי ורבני עיר הקודש הנזכרים, והוא דבר גדול בימים אלה לעשות כזאת. כך כותב רבי חיים פלאג'י. היום אמר לי יהודי מתושבי איראן, פרסי, שאצלהם נוהגים בראש חודש טבת, א' בטבת, לעשות חגיגה גדולה מאוד, לילו נשמת רבי מאיר בעל הנס. הוא זוכר את זה עוד כשהוא היה ילד קטן בפרס. היו מתכנסים כולם בראש חודש טבת, עושים סעודה גדולה, אוספים כסף, לילו נשמת רבי מאיר בעל הנס, מוכרים הדלקת נרות, עושים חגיגה גדולה. חגיגה שנעשתה לילו נשמת רבי מאיר בעל הנס כלשונו של רבי חיים פלאג'י. כך אמר לי היום יהודי מיהודי פרס, הוא אומר, עד היום אנחנו נוהגים את זה בבית, ביום ראשון ראש חודש, או מוצאי שבת, נתכנס כל המשפחה, מדליקים נרות, אומרים דברי תורה, הכל לילו נשמתו של רבי מאיר בעל הנס. כמו שכותב רבי חיים פלאג'י. התוניסאים, יש להם מנהג, שבראש חודש טבת, הם חוגגים חגיגה, וראש חודש של הבנות, כך הם קוראים לזה. למה של הבנות? מה יש לבנות? אז אמרו לי, כיוון שהנס של חנוכה נעשה על ידי יהודית, ולכן יוצא שם ראש חודש, הם חוגגים ראש חודש של הבנות. כך אמרו לי יהודים מעולי טוניס. בקיצור, מה שהבנו, כך אומר רבי חיים פלאג'י, לחגוג את העניין ובפרט בראש חודש טבת. ראש חודש טבת בשבת אי אפשר, ביום ראשון. בסעיף העינזיין הוא כותב כמה צריכים לתרום. זה לא סתם אתה נותן שקל, יש סכום. כמה הסכום, אני לא רוצה להגיד לכם. מי שרוצה יעיין שם בפנים, או שאתם כן רוצים לדעת. צריך להפריש בנגלה הראשונה 100 פרוטות של כסף. לא יודע כמה זה פרוטה של כסף, צריך לעשות חשבון. והוא סוד כף אחת עשרה זהב. כף בגימטריה 100. גם מצאו פח שמן, פח בגימטריה 100. הדבר ראשון 100 פרוטות. אחרי זה צריך לקחת עוד 44 פרוטות. והוא כנגד שם אהיה בריבוע. 44 גם אפשר לומר כנגד הנרות עם השמשים. בקיצור, חשבון שלם, כמה צריך לתת, הכל נשמת רב מאיר בעל הנס. חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי בכל המפרשים כולם, כל המלקטים כולם של חנוכה, לנסות למצוא מה פתאום נותנים צדקה בחנוכה לנשמת רב מאיר בעל הנס. מה יש ברב מאיר בעל הנס? נכון, קוראים לו בעל הנס, נכון? גם רבי חנינה בן דוסה עשה ניסים, וגם רבי יוחנן בן זכאי עשה ניסים, וגם רבי עקיבא עשה ניסים. נו, אז מה קרה שצריך למסור לו דווקא כסף נשמת רב מאיר בעל הנס? זאת השאלה ששאלתי את עצמי. חיפשתי ימינה, חיפשתי שמאלה, ראיתי בכל מיני עלונים שנוהגים לתרום לנשמת רב מאיר בעל הנס, עין קר, עין מה שקוס רבה בחיים פלאג'י, וזהו, אין אף אחד לא מביא סיבה. נו, אם אף אחד לא מביא סיבה, אמרתי, אולי אני אביא סיבה. מה? האם צדיק צריך להישמע? מה? צריך להגיד בזכות רבה בלנס. בזכות רבה בלנס. לא, לא, אני רוצה להגיד עילוי נשמה. כן. הוא כבר למעלה למעלה. נכון. צריך להגיד בזכות רבה בלנס. לא, לא, הוא צריך עילוי נשמה. ככה למדנו, הרב. אז למדת לא נכון. למדת לא נכון, תפנה בעל שלך קדוש,
שאומר שבשעה שנותנים כסף בפורים, לומר כסף זה יהיו לילו נשמת משה רבינו. אני גם לא יודע. אני שואל אותך, אשר הקדוש כותב, וישים פרוטה זו לעילוי נשמת משה רבינו, משה רבינו צריך עילוי נשמה? אני שואל אותך, אשר הקדוש ידע מה שאתה יודע ומה שאני יודע, ואומר לשים פרוטה לעילוי נשמת משה רבינו, למה? כי בחודש אדר זה היורסט שלו, זין באדר, אז השתם אתה מאות לצדקה, תגיד לעילוי נשמת משה רבינו, הוא צריך עילוי נשמה? אומר אשר, כן, לא יודע מה, כתוב אבל. איך אומרים בערבית? מכתוב. כתוב. טוב, אם ככה רבותיי, בוא נתקדם. הלכתי לחפש, לא מצאתי. אני רוצה לומר לכם מה שאני חושב, ואחרי שחשבתי, לא מצאתי סימוכין לזה, אז לכן תקחו את זה ברבון מוגבל, אבל אחרי זה מצאתי משהו אחר, שאני חושב שיש לנו פשט חדש בכל ענייני החנוכה. שימו לב. מה פתאום קוראים לו רבי מאיר בעל הנס? מה זה השם הזה רבי מאיר בעל הנס? זה גמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ח. הגמרא מספרת שם שחמיו וחמותו של רבי מאיר בעל הנס נהרגו על קידוש השם. חבים וחמותו, חמיו קראו לו רבי חנינה בן טרדיון. ואשתו נהרגו על קידוש השם. גמרא מסודרת, מסכת לקחו ספר תורה, קרחו, ספוגין, כל הגמרא שם מספרת בהרחבה גדולה. טוב? עוד בעזרת השם יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, יום אחד נעסוק בפטירתו של רבי חנינה בן טרדיון, כיוון שרבי חנינה בן טרדיון קשור לשכם, מי שמכיר, אבל כבר עברנו פרשה צבאי שלך וגמרנו כבר עם שכם, השנה דיברנו על רבי עקיבא בשכם, גם רבי חנינה בן טרדיון קשור לשכם, אבל נשאיר את זה לשיעור אחר. וקיצור, רבי חנינה בן טרדיון הוצא למוות, הוצא להריגה ביחד עם אשתו, את הבת שלו, אומרת הגמרא, רחמנא יצילנו, שמו בתוך מקום שכל כולו פריצות, כל כולו שמו אותה שם. אומרת הגמרא, על מה היא נהנשה? אומרת הגמרא שפעם אחת היא הלכה ברחוב וראו אותה שרי רומי, אמרו, אה, איזה פסיעות יפות יש לה, והיא דידקה בפסיעותיה, ולכן הענישו אותה ושמו אותה במקום שכולו כולו זנות, רחמנא ליצלן. אחותה של אותה ריבה, אותה אישה שהייתה הבת של רבי חנינא בן טרדיון, אחותה קראו לה ברוריה. ברוריה הייתה אשתו של רבי מאיר. ברוריה אשתו של רבי מאיר, באה לרבי מאיר הגדול, ואמרה לו, ההורים שלי נרצחו. אחותי יושבת במקום שרחמנא ליצלן כולו, רחמנא ליצלן זנות, תלך תוציא אותה משם. אומרת הגמרא, אמר לה רבי מאיר, זה תלוי. אם היא לא חטאה, יהיה נס, אני יוציא אותה. אם היא חטא, אני לא אצליח. הלך התחפש רבי מאיר, ביקש מנה לחתו, והיא עמדה בגבורה ולא חטא. הוא ראה שהיא לא חטא, אז הוא אמר, עכשיו אני הולך לבדות אותה. הוא ניגש לשומר של אותו מקום, ואמר לו, תשמע, הילדה היהודיה הזאת שנמצאת פה, אני רוצה לקחת אותה איתי. הבאתי לך שק עם דינרי זהב, אתה תיקח את הדינרי זהב, כל פעם שיבוא ביקורת לבדוק אם נמצאים המספר שיש פה, תתן לו כמה לירות, הוא יסתכל, יראה, לא נמצא, תתן לו $200, עד שנה הבאה יש לך שקט, תרשום שהכל בסדר, כנהוג בארצנו הקדושה. בקיצור, אמר, תן כמה לירות, העניין יעבור בשלום. בסדר, אומר לו השומר, רבלה, הכל בסדר, אבל הכסף פה מוגבל, לא הבאת פה לעד נצח נצחים. יש פה כסף לכמה? 10 שנים? 15 שנה? די, זה ייגמר. מה אני עושה שזה נגמר? אומר לו, שמע, אם זה נגמר ואתה עדיין פה, או שהיא נגמר ועדיין השלטון שולט פה, תיכנס למצוקה, תגיד, אלוקה דמאיר ענני. זהו. אומר לו, הגוי, הרב, כשאני אגיד אלוקה דרב מאיר ענני, אתה תהיה בעזרת השם בירושלים הבנויה. למי אני אגיד אלוקה דרב מאיר? ואם זה לא עובד, מה אני אעשה? מאיפה אני יודע שהדבר הזה עובד? אומר, אין בעיה, אתה יכול לנסות את זה. אומר לו, הגוי, תשמע, פה בחוץ יש מלונה, במלונה הזאת יש שם 13 אמסטפים, יש שם רוטוויילרים, יש שם מהכלי עבודה החזקים, הדוברמנים, אלה שיודעים לעקור איברים כשצריך. אני משחרר אותם, אתה עומד בפרונט מולם,
אני זורק עליהם אבן, נראה אם אתה ניצל מהם. נו, תופס אבן, זורק עליהם, יד קופצים כולם על רב מאיר, אומר רב מאיר, אלוקא דמאיר ענני, כולם תופסים רברס, נכנסים למנונה. נו, ברוך השם, עובד ברוך השם. עכשיו אם יבואו הגויים, יעשו לו משהו, יגיד אלוקא דמאיר ענני, או ייקח רברס, זהו. אומר לו, הגוי הולך, זה עובד, זה הולך. נו, לא משנה שאתה יכול, הגוי יכל לשאול אותו, רבלה, זה עובד על כלבים מהלכי על ארבע. מי אמר לך שכלבים מהלכי על שתיים זה גם עובד? אבל גוי בטח עשה קל וחומר, אם על ארבע זה עובד, על חצי, ודאי שזה עובד. הוא כנראה עשה קל וחומר שגוי יכול לעשות. מוח השם. נו, בסייעתא דשמיא, נותן לו את הילדה והוא הולך הביתה. אומרת הגמרא, חלפו שנים, הוא שילם, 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 נגמר הכסף. בא ביקורת, איפה הילדה? אומר, שחררתי אותה. שחררת? לוקחים אותו, תולים אותו בכיכר העיר. שמו עץ, שמו על הגרון שלו חבל, שמו אותו, מחכים שיבוא, תן ביתה לכיסא, התעקע. נתנו ביתה לכיסא, טרח החבל נקרא. נפל ברצפה, לא קרה כלום. מה זה, החבל הזה, מה קרה? חדש נקרא, לא יודעים מה קרה. הולכים לטמבור, קונים. חוט חדש, קושרים עמים על הגרון, טק, נותנים ביתה, טרח, החבל נקרא. תשמע, מה תספר מה עשות? אנחנו רואים שאתה אומר משהו. מה אתה אומר? הוא אומר, אספר לכם את הסיפור, הגיע לפה יהודים, זכה לפני כך וכך שנים. אמר לי, תתעקע במצוקה על זה ששחררת את הילדה, תגיד אלוקא דמאיר ענני. אמרתי, וזה קרה. ככה אומרים לו. איך הוא נראה הבן אדם הזה? אתה יכול להקריב קלסטרון שלו? כן, הוא יכול להקריב קלסטרון, להרכיב. הביאו צייר מהמשטרה, ממזאפ, והוא צייר קשקוש, אמר לו ככה, זקן, צידר אותו יפה, עשה קלסטרון, שמו על כל הקירות ברומא, מבוקש. רומא לא הכוונה לרומא בחוץ לארץ, לרומא היה כאן מחוז בקיסריה, קראו לזה רומא. בקיצור, שמו שלטים, מבוקש הבן אדם הזה והזה. אומרת הגמרא, יום אחד הולכים שוטרים ברחוב, פתאום רואים, הנה זה מהקלסטרון, תתחילו לרוץ אחר, אומרת הגמרא. כאן יש מחלוקת בגמרא, מה היה? אחד הדעות, אומרת הגמרא, הוא נכנס למחלי טרפה, חנות שמוכרים בטרפות, הוא נכנס בפנים, נכנס פנימה, מכניס את האצבע שלו, היה שם מאכלים של חזיר, לקח את האצבע ומצץ אותה. נכנסים השוטרים, אומרים, חזיר מה? רבי מאיר אוכל חזיר, בטח זה לא הוא. אומרת הגמרא, ושלא תחשוב שהוא הכניס לפה חזיר, הוא הכניס את האצבע הזאת, אבל הוא מצץ את זאת. הם מרחוק לא ראו, הוא הכניס את זאת ומצץ את זאת. נו, ברוך השם. אמרו, זה לא רב מאיר, שחררו אותו, אומרת הגמרא. שאמר רב מאיר שככה רוצים אחריו, ארז את החפצים ונסע לבבל. יש עוד כמה סיבות שהגמרא מונה שם, למה הוא ברח. טוב, לא משנה. עד כאן דברי הגמרא. למדנו שרבי מאיר בא על הנס, אמר, אלוקא דמאיר ענני. שואל המהרש"א שם במסכת אבוי דזורי, בדף י"ח. איך היה מותר לרבי מאיר לומר אלוקא דמאיר ענני? הרי אין הקדוש ברוך הוא קורא שמות על בני אדם בחייהם, אפילו לא על אברהם אבינו. על יצחק אבינו היה היחיד שהקדוש ברוך הוא קרא לו שם בחייו. למה? כי היה עיוור, ועיוור חשוב כמת, לכן הוא קרא לו שם בחייו. איך אומר איוב? במלאכיו ישים תהולה. איך אפשר לסמוך? אז איך הוא אומר אלוקא דרבי מאיר ענני? אלוקא דמאיר ענני. אומר המהרש"א שתי תשובות. תשובה אחת, אומר המהרש"א, הוא לא אמר אלוקים של מאיר. האלוקים שאתה אומר בכל יום, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, הוא יענה אותך. זה מאיר אחד. הוא לא אמר אלוקא דרבי מאיר. אלוקא דמאיר, הכוונה למאיר לאורץ ולדרים עליה ברחמים. תירוץ נוסף אומר, מה זה אלוקא? אלוקא דמאיר לנו במלכוס יובון, הקודמת בנס נרות החנוכה, הוא יעננו. המאיר, למי הכוונה? לנרות החנוכה שהדלקנו פה. האלוקים שאיר לנו בפח השמן ונתן לנו את נרות החנוכה, הוא יעננו. חשבתי על פי המהרש"א הזה, טוב מאוד. בשעה שאנחנו אומרים, בשעה שאומר רבי חיים פלאג'י, אתה נותן צדקה בימי החנוכה, מה תאמר? לעילוי נשמת, רבי מאיר בעל הנס. למה אמר רבי מאיר בעל הנס? כי הוא תלה את הנס שלו בזכות מה? בזכות נרות החנוכה. אז אתה נותן, מגיע לו בחנוכת שופר.
הוא אמר אלוקא דאמר ענני, אלוקא דאמר ענני, חנוכה. נו, אז אמרתי לעצמי, חנוכה, מרשו, ברוך השם, הכל בסדר גמור. יופי, פשט, לא יודע אם הוא נכון, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו. הבאתי מה כתוב, לא מצאתי מי שאומר אותו, קראת השם, אולי עוד מעט ידפיסו מי אומר אותו, אבל כרגע עדיין לא מצאתי. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם ללכת לפשט אחר לגמרי. בסייעתא דשמיא, תשמעו כאן פשט נפלא בענייני החנוכה. ללקק את האצבעות. לא את האצבעות, ללקק ממש את האצבעות. שימו לב מה נעשה כאן בדברי רבותינו. ידוע לכולם שאנחנו אומרים בכל יום בעל הניסים, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכלך. שואלים המפרשים על הפיוט הזה, למה אומרים ואחר כך באו בניך? למה לא אומרים ואחר כך באו החשמונאים? אתה אומר בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, חשמונאי ובנה. למה אתה אומר ואחר כך באו בניך? איזה בניך הגיעו? חשמונאים. אז טוב, ואחר כך הגיעו חשמונאים. למה נקראים פתאום, שינו להם את השם, בניך? שאלה נוספת הוא שואל, אנחנו אומרים, בפיוט של יוונים נקבצו עליי, ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. יש לך אגב, יש רמז במפרשים, שישנם בני אדם שסובלים משושנים ברגליים, יש כאלה שמחיים שיש להם שושנה ברגליים, אז לכם לקחת מהשמן שנותר מנרות החנוכה, ומורחים את זה על מקום ששם יש שושנה, ויש מזה ישועה גדולה, כך הייתי בכמה וכמה ספרים. המקור הזה הוא מנותר שושנים, הוא מנותר קנקנים, נעשה נס לשושנים. אז ראיתי כמה שמביאים למרוח דבר פלא, ראיתי זה בכמה מפרשים. ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים, בני בינה ימי שמונה קבעו שיר ורננים. בני בינה, מי זה בני בינה? חשמונאים. אז למה לקרוא להם? חשמונאים קבעו ימי שמונה. מה זה בני בינה? מה הבינה פתאום? בני בינה. מצאנו שתי מקומות שניסי החנוכה קשורים לבנים. ואחר כך באו בניך, בני בינה ימי שמונה. רבותיי, כדי להבין את הדברים, צריכים להבין מה זה יוון ומה זה ישראל. ישנו פסוק בנבואת הנביא זכריה, פרק ט' פסוק י' ג', אומר הנביא, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון. מה זה ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון? מה מדובר כאן? אומר רש"י שם, הפסוק הזה מדבר על מלחמת ישראל ביוונים בימי חשמונאים. הפסוק הזה, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון, מדבר על המלחמה הזאת. מה זה? מה כתוב כאן? מה הסוד שכתוב כאן? רבותיי, תשימו לב שההבדל בין יוון לבין ישראל שנקראו ציון הוא רק באות אחת. צדיק. אם תוריד את הצדיק מהיהודי, מה נשאר לך? יוון. ועוררתי בנייך ציון. ממתי קוראים לעם ישראל בשם ציון? מלחמת יוון בישראל הייתה סביב בנייך ציון או בנייך יוון. למה הכוונה, מה הסוד הטמון כאן? רבותיי, עם ישראל נקרא בשם בנים. איפה אנחנו לומדים? פסוק בפרשת ראה, בנים אתם להשם אלוקיכם. השם של עם ישראל נקרא בתואר בנים, זה השם שלהם. אומרים חז"ל במדרש תנחומה פרשת כי תישא באות למד א', ויאמר השם אל משה כתוב לך את הדברים האלה. זה שאמר הכתוב, פסוק בספר הושע, אכתוב לו רובי תורתי כמו זר נחשבו, אמר רבי יהודה בר שלום, כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה כתוב לך, ביקש משה שתהיה התורה, שתהיה המשנה גם כן בכתב. משה רבינו ביקש שהתורה שבעל פה יכתבו אותה. ולפי שצפה הקדוש ברוך הוא שאומות העולם עתידים לתרגם את התורה ליוונית, ויהיו אומרים אנו ישראל. היוונים מה עשה תלמי? כינס 72 זקנים ואמר להם לתרגם את התורה ליוונית. לא המדיינים עשו את זה, לא הבבליים עשו את זה, לא אדום עשתה את זה, לא הצרפתים ולא ההונגרים.
האומה היחידה שתרגמה תורה לשפת היוונית היו היוונים. מה המטרה שלהם? מה הם אומרים? אנו ישראל. מה המיוחד של עם ישראל? מה הם מיוחדים? קיבלו תורה? גם אנחנו קיבלנו תורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לאומות, אתם אומרים שאתם בניי? היוונים מתרגמים את התורה ליוונית ואומרים אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אינני יודע, אומר הקדוש ברוך הוא, זה שתרגמתם תורה ליוונית לא הופכת אתכם להיות בניי. מי שמסתורין שלי אצלו הם בניי. מי שיודע תורה שבעל פה הוא בן שלי. והיזוהי, זו המשנה שניתנה בעל פה. אומר הקדוש ברוך הוא, תרגום תורה ליוונית לא מעניקה לכם תואר בן. יוצא על פי מה שכתוב כאן רבותיי, שיש כאן מחלוקת בין היוונים לבין ישראל. מי נקרא בן? היוונים תרגמו את התורה ליוונית ואומרים אנחנו בנים. מה פתאום? משנה באבות פרק ג', אמר רבי עקיבא, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. למה? חיבה יתרה נודעת להם. שמה חיבה יתרה? חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. למה הם חביבים? למה הם בנים? כי יש להם כלי חמדה. מתי הפעם הראשונה שעם ישראל קיבל את התואר בן? מתי זה היה? במעמד הר סיני. במעמד הר סיני קיבלו ישראל את התואר בנים. מאיפה אני יודע? גמרא שכולנו מכירים אותה. גמרא מופיעה במסכת שבת דף ט' עמוד ב'. שאל הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בניך חטאו. אמר לו, ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליעקב אומר לו, בניך חטאו. מה אומר לו? ימחו על קדושת שמך. הוא בא ליצחק אומר לו, בניך חטאו. אומר, בניי ולא בניך? שעמדו ישראל על הר סיני ואמרו, נעשה ונשמע, איך קראת להם? בני בכורי. עכשיו אתה אומר לי, בניך חטאו? יוצא שברגע שקיבלו תורה ואמרו נעשה ונשמע, איזה שם הם קיבלו? בני. אומר רבי עקיבא, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. למה? חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. קיבלו תורה, קיבלו את השם בנים. מה עושים היוונים? הולכים ומתרגמים את התורה ליוונית. מה המטרה שלהם? בשביל מה? הם אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו בניך. אם השם בנים מקבלים, מי שמקבל תורה, תרגמנו את התורה ליוונית, ואנחנו לומדים את התורה ביוונית, ואנחנו בניך. בא הקדוש ברוך הוא אומר, תורה לתרגם ליוונית, עדיין לא הפכת להיות בניי. צריך להביא תורה שבעל פה. שואל המהר"ל בנר מצווה, מה פתאום? ההונגרים לא תרגמו, והצרפתים לא תרגמו, והאדומים לא תרגמו, והבבלים לא תרגמו. מה פתאום יוון תרגמה? אומר המהר"ל בנר מצווה, משום שיש להם חיבור אל עם ישראל יותר מכולם. אני לא נכנס עכשיו ליפיפותו של יפת, באוהלי שם וכולי, בהרחבה גדולה. שאין מתקנה, אומר המהר"ל, אלא עשיר בעשיר, חכם בחכם, גיבור בגיבור. היוונים הייתה להם חוכמה, את החוכמה הזאת הם רצו לנצל, כי עם ישראל כתוב כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני כל העמים. אז הם רצו להידבק בעם ישראל או לערב את עם ישראל בתוכם, כדי שעם ישראל יהיה חלק מהם וכולם יהפכו להיות מתייוונים. זה הרצון שלהם. שיהפכו להיות יוונים, זה הרצון שלהם. זו הגלות היחידה שלא גורשנו מארץ ישראל. זו הגלות היחידה, בבל הלכנו מפה. מדי היה מחוץ לארץ ישראל. יוון זה גלות פה, נשארנו פה. מה המטרה הייתה? להפוך אותנו, לא לצאת לגלות לבבל. כאן להפוך להיות יוונים. זה הרצון של מלכות יוון. למה? כי הם רוצים להיקרות בנים של הקדוש ברוך הוא. אומר הבן איש, אומר הספר חידה, מביא אותו הבני יששכר, לכן הם נלחמו כנגד שבת, חודש ומילה. מה הם רוצים משבת, חודש ומילה? שלושת המצוות האלה, מי שעושה אותם, נקרא בנו של הקדוש ברוך הוא.
שבת אנחנו נאמר בעזרת השם מחתיים. כתוב, ובנוחתו לא ישכנו הרעלים. אין לגוי מה לחפש בשבת. אומרת הגמרא סנהדרין, גוי ששבת חייב מיתה. ברית מילה, אומר הזוהר, כל מי שמל את עצמו נחשב בנו של הקדוש ברוך הוא. חודש, אומר המדרש, משל למלך שהיה לו אורלוגין, היה לו שעון. למי הוא מסר את השעון שלו? לבן שלו. בא הקדוש ברוך הוא, נתן לנו את החודש הזה, לכם ראש חודשים, נתן לנו את קידוש החודש כי אנחנו בנים. יוצא שבן, אומר החידה, יש לו מילה, יש לו חודש ושבת. היות והם רוצים לקבל את התואר בנים, אז מה הם עושים? מנסים לבטל מאיתנו שבת, חודש ומילה. ואז מה? אז עם ישראל לא ייחשב בנים באופן נפרד. יוכלו היוונים להידבק איתם ולהפוך להיות בנים. עד כאן הדברים ידועים ומפורסמים. בא הספר ירח למועדים ואומר דבר נפלא ביותר. ידועה הגמרא במסכת שבת קוף למד ג', אולי נקדים לזה ספר אור גדליה, לגאון רב גדליה שור. ו13 פרצות שפרצו היוונים בסורג, מכוונים היו כנגד י' ג' מידות של רחמים. מי שאומר את זה, זה המאור עיניים בהרחבה גדולה. מה הם רוצים כנגד י' ג' מידות של רחמים? אומר הספר ירח למועדים, פירוש נפלא ביותר. אם אנחנו נקראים בנים להשם אלוקיכם, מה זה בן? אומר הספר חסד לאברהם, לרבי אברהם אזולאי, הסבא של... לבן יש תכונות של אבא. האבא מעביר לבנים תכונות, וברגע שאבא ילד בן, התכונות של האבא מושרשות בתוך הבן. אם אתם זוכרים, אמרנו שאברהם נקרא בשם אברהם אבינו. למה הוא נקרא בשם אברהם אבינו? כי את התכונות של אברהם, שהוא עמד בניסיונות, הוא השריש בנו. אז הוא נהיה אבא שלנו. יש לנו כוח לעמוד בניסיונות האלה. רבותיי, אומר הספר ירח למועדים, מה הם המידות של הקדוש ברוך הוא? משה רבינו שואל אותו, תגיד לי מה המידות שלך, הרי נראה את כבודיך. מה הוא אומר לו? השם, השם, כל, רחום, חנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת. זה אני, זה המידות שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, והלכת בדרכיו. אני מצווה אותך, זה כלי וענווהו, אני והוא. אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שאני רחום, אתה רחום. כמו שאני חנון, אתה חנון. כמו שאני ערך אפיים, אתה ערך אפיים. כמו שאני מתה כלפי חסד, גם אתה. למה? כי אתה בן שלי. אם אתה בן שלי, אתה צריך לרשת את המידות שלי. אומר הרמק בתומר דבורה, כל הספר שלו תומר דבורה, על מה מבוסס? על 13 מידות של רחמים, שכל אחד ואחד מאיתנו צריך להידבק במידות האלה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את המידות ומגלה לנו את מידותיו. בשביל מה? כדי שנדבק במידות האלה, כי נהיה חלק מהמידות האלה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, אומר הספר ירח למועדים, דבר נפלא. היוונים נלחמים כנגד השם בנים. הם אומרים שעם ישראל לא בנים, תרגמנו את התורה. אבל תרגמו את התורה זה לא מספיק, כי לבן צריכים להיות תכונות של האבא. מה עם התכונות של האבא? השם, השם, כל רחום וחנון, זה התכונות של האבא. יש לכם את זה? אין לכם את זה. אז אין לכם י' ג' מידות של רחמים, אתם לא יכולים להיקרא בנים. נגד מה הם יוצאים להילחם? יוצאים להילחם כנגד 13 מידות של רחמים. לכן פרצו בסורק 13, כדי שהם ייקראו בנים ולא עם ישראל. אומר הספר ירח למועדים, על פי זה נוכל להבין מה אומר המגן אברהם. נוהגים שהעניים מסתובבים על הבתים לאסוף כסף. למה? כתוב ברמב״ם בהלכות מתנות עניים, וכל ישראל והנלווה עליהם כאחים הם. עם ישראל כולם כאחים, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם. רמב״ם בהלכות מתנות עניים, עם ישראל אחד עם השני הוא אח, בנים אתם להשם אלוקיכם.
ואם לא ירחם האח על האח, מי ירחם עליו? אם אנחנו לא נרחם אחד על השני, מי ירחם? ולמי עיני עניי ישראל נושאים את עיניהם? הלעקום? לגויים? ששונאים אותם ורוטפים אחריהם? האין עיניהם תלויות אלא לאחריהם. אומר לנו הרמב״ם, תדע לך, שאחד הסימנים הגדולים שאתה אח של יהודי, ושאתה בן של הקדוש ברוך הוא, איפה זה בא לידי ביטוי? במצוות צדקה. אם ככה אומר הספר ירח למועדים, עכשיו תבין טוב מאוד, אם כל המלחמה של יוון כנגד ישראל הייתה במה, מי נקרא בן? אז זה, אומר הפסוק, בנייך ציון או בנייך יוון? עם כל המאבק מי נקרא בן? אומר המגן אברהם, תן צדקה. למה לתת צדקה? כי בזה שאתה נותן צדקה, מה אתה מוכיח? בנים אתם להשם אלוקיכם, אם אח לא ירחם על אח, מי ירחם? לכן הוא אומר, נותנים צדקה? דבר יפהפה של הספר ירח למועדים. רבותיי, אם אלה הדברים הייתי רוצה להביא, כי כל מה שהוא אמר עכשיו, הוא מתרץ את המגן אברהם. אני רוצה לתרץ את רבי חיים פלאג'י. מה פתאום רבי חיים פלאג'י אומר, צדקה צדקה, אבל אילו נשמת רבי מאיר בעל הנס. רבותיי, אם הדברים נכונים, והם ודאי נכונים, אבל לא מחברים אותם לחנוכה, ישנו ספר שנקרא אמת ליעקב, של רבי יעקב שלטי אל ניניו, אם שמעתם פעם את השם הזה. בקיצור, בספר הזה, שנקרא אמת ליעקב, הוא מדבר מדוע נותנים צדקה לעילוי נשמת רב מאיר בעל הנס. אז בוא נרצה ברשותכם, בוא נלמד דבר נפלא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש לה גמרא מסכת בבא בתרא דף י'. שאל תונוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, האלוקים שלכם אוהב עניים? אמר לו כן. אם אוהב עניים, למה לא מפרנס אותם? הוא אוהב אותם, שייתן להם כסף. אמר לו, כדי להציל אותנו מדינה של גיהנום. נותנים צדקה, אנחנו ניצולים. אבל להציל? אומר לו תונוסרופוס, על זה אתה תיכנס לגיהנום. אמשול לך משל למה הדבר דומה, אומר לו תונוסרופוס לרבי עקיבא. משל לעבד שתפס אותו המלך וגזר עליו לשים אותו בכלא ולא לתת לו לאכול ולא לתת לו לשתות. בא אחד ומוריד לו אוכל, מכניס לו אוכל מהחלון. המלך יעבור על זה בשקט או יעניש אותו? יעניש אותו, לא? נו, אם הקדוש ברוך הוא עשה אותו עני, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? שהוא יעני, אז מה אתה נותן לו כסף? ככה שואל תונוסרופוס את רבי עקיבא. אמר לו רבי עקיבא, אתה צודק, אבל המשל לא נכון. משל למלך שהיה לו בן, והוא שם את הבן שלו בכלא. בא אחד, אומר, מה, הבן של המלך בכלא? מיד זורק לו אוכל. ששומע המלך בדבר, לא אומר, אה, מגיע לו פרס, הציל את הבן שלי ממוות, ודאי, ואנחנו קרואים בנים. אמר לו תונוסרופוס, לא תמיד אתם קרואים בנים. שאתם עושים מעשה של הקדוש ברוך הוא, אתם קרואים בנים. אין אתם עושים מעשה הקדוש ברוך הוא, אתם קרואים עבדים. ועכשיו הרי אתם לא עושים, אין בית המקדש. אם אין בית המקדש, אז מה אתם קרואים? עבדים, אז אסור לתת צדקה. יוצא מחלוקת תונוסרופוס ורבי עקיבא, אם אנחנו קרואים בנים או קרואים עבדים. לכאורה אומר תונוסרופוס, בזמן הזה אנחנו קרואים עבדים. אז על פי זה אסור לתת צדקה. בא הרשב"א בתשובה ושואל הרשב"א, כתוב בנים אתם להשם אלוקיכם. בא הגמרא מסכת קידושין דף ל"ו, מביאה מחלוקת של רבי מאיר עם רבי יהודה. אם אנחנו קוראים היום בנים או לא? אומר רבי יהודה, אנחנו קוראים בנים, אתה יודע מתי? כשאנחנו עושים מעשי בנים. אבל כשאנחנו לא עושים מעשי בנים, אנחנו לא קוראים בנים. אמר לו רבי מאיר, בין כך ובין כך אנחנו קוראים בנים. בכל מצב אנחנו קוראים בנים. מה הוא מביא? ארבע פסוקים שנאמר בנים שחלים המה. ואומר בנים לא אמון בם. ואומר זרע מרעים בנים משחיתים, ואומר והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. שואלת הגמרא, נו, בשביל מה צריך ארבע פסוקים? פסוק אחד, מספיק.
אומרת שם הגמרא, כל דבר מה בא למעט, אומרת הגמרא, אפילו עובד עבודה זרה, נחשב בן של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, זרע מרעים, בנים משחיתים. אפילו זרע מרעים, עובדים עבודה זרה, נקראו בשם בנים. אומר רבי מאיר, בן כך ובן כך, בכל מצב קרוי בן. בא יהודי, שלח לרשב"ו, מרבותינו הראשונים, שאלה, האם מומר לעבודה זרה? מומר לעבודה זרה? מתמה באוהל או לא? היות והוא הפך את עצמו להיות מומר, אם הוא יצא מכלל יהודי, ואז כתוב בתורה, אדם כי ימות באוהל, וגוי לא מתמה באוהל, כי אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם, או לא? עדיין יש לו דין של יהודי. ואם תאמר שיש לו דין של יהודי, איזה למדן. אז איך הגמרא אומרת שיהודי שהמיר את דתו מותר להלוות לו בריבית? איך כתוב בגמרא שיהודי שהמיר את דתו לא צריך להחזיר לו אבידה? סימן, כתוב בתורה, לנוכרי תשיך ולאחיך לא תשיך. ואם הגמרא אומרת שאם הוא הפך להיות יהודי מומר, מותר להלוות אותו בריבית, אז מה זה סימן? שהוא לא יהודי. נו, בקיצור, זה שאלה ששואל היהודי את הרשב"ו. עונה לרשב"ו תשובה, שתי תשובות, בחלק א' ברשב"ו, שתי תשובות. אומר לו הרשב"ו, רבלה, אני רוצה ללמד אותך. מה שכתוב שלא צריך להחזיר לו אבידה, מה שכתוב שמותר להלוות לו בריבית, כי הוא יצא מכלל אחיך, כי שם התורה כותבת לנוכרי תשיך, לאחיך לא תשיך. אם הוא לא עושה מעשה אחיך, אתה יכול לתת לו הלוואה בריבית. שם כתוב בכל אבידת אחיך, כתוב בפרשת כי תצא. הוא יצא מכלל אחיך. מכלל אח יצא, מכלל בן לא יצא. לכן אנחנו פוסקים כמו רבי מאיר, שאומר בן כך ובן כך, קרואים בנים, גם בעובדי עבודה זרה שנאמר זרע מרעים, בנים משחיתים, אז הוא נקרא בן של הקדוש ברוך הוא, אז הוא נקרא בשם אדם והוא מתמה באוהל. למדנו מכאן פסק, שאנחנו נקראים בנים בכל מצב, אף על פי שרבי יהודה ורבי מאיר כשהם חולקים הלכה כמי, כרבי יהודה, כאן פוסקים כמו רבי מאיר. למה? אומר הרשב"ו, כי גם רבי עקיבא הרבה שלו אומר במשנה באבות, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. רבי עקיבא אומר ורבי מאיר פסק, אנחנו נקראים בנים. אומר רבי יעקב שלתיאליניו, היום שאנחנו נותנים צדקה, גם כשאנחנו קרואים עבדים לכאורה לשיטת טונוס רופוס הרשע, שאתה נותן צדקה, איך אתה נותן צדקה? הרי אמר לך טונוס רופוס, שאם אנחנו קוראים עבדים, אסור לתת צדקה. אז איך אנחנו נותנים היום צדקה? כי אנחנו פוסקים כשיטת רבי מאיר, שאומר, בין כך ובין כך, קוראים בנים. יוצא שאנחנו קוראים בנים, במה? בזה אנחנו יכולים לתת צדקה. יוצא שרבי מאיר, רק עליבא דשיטתו, אפשר לתת צדקה. חשבתי על פי זה, אם ככה אומר לנו רבי חיים פלאג'י, בחנוכה, כשאתה נותן צדקה, תיתן את זה לעילוי נשמת רב מאיר בעל הנס. למה? כי המקום שבו הפכו אותנו להיות יוונים, מי היה? הבבלים לא הפכו אותנו להיות בבלים. האדומיים לא הפכו אותנו להיות אדומיים. הפרסים לא הפכו אותנו להיות פרסים. האומה היחידה שהפכה אותנו למתייוונים, מי היה? היוונים. אולי יצאנו מכלל תואר בנים? כי אומר לנו הפסוק בנביא זכריה, ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון, ואמרנו שההבדל בין ציון ליוון זה רק מה מבדיל ביניהם? צדיק. אז אם אין לך צדיק, מה אתה? יוון. אם ככה, אולי יצאנו מתואר בנים? אומר לך רבי מאיר, בין כך ובין כך קרואים בנים בכל מצב. אם אנחנו קוראים בכל מצב, אז גם אם נהיה יוונים, עדיין אנחנו נקראים בנייך ציון. ממשיכים להיות בנייך ציון למרות זה, כי הלוך כרבי מאיר, אם הלוך כרבי מאיר, אומר לנו רבי חיים פלאג'י, שאתה נותן צדקה,
תיתן את זה לעילוי נשמת רב מאיר בעל הנס בימי החנוכה. למה בחנוכה? למה בראש חודש טבת? על פי הפשט הזה, כי הוויכוח היה בין ישראל לבין יוון, מי נקרא בנים? אומר לנו רבי מאיר, בכל מצב, בין כך ובין כך אתם קוראים בנים, ממילא אפשר לתת צדקה. והקדוש ברוך הוא יעזור שבזכות מצוות הצדקה, כמו שכתוב, אני באמצע נר חנוכה מצד אחד ונר המנוזה מצד שני, והי באמצע, והנועם השם עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננה.